אשדוד כדי לבחור מחולות, וזה רגע שבאמת שחיכיתי הרבה זמן ככה ללכת לנמל, לבחור את המחולות. אתה מרגש, מה זה אומר שאתה בוחר בעצם את המחולות? זה אומר שהכל כבר מוכן, שיש תכף פרויקט אחד שיהיה מוכן, אנשים יוכלו לראות אותו, וגם אנחנו עוקבים אחריו ביוטיוב. וזה ציון דרך חשוב מבחינתי, וגם ממש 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 מגניב שם בנמל אשדוד, איפה שבוחרים את המחולות. יש שם מלא מחולות, מלא סטיקים, רואים איך מרימים אותם באוויר, ומורידים, ומחליפים, ומזיזים. אני אראה לכם, אז בהמשך הפרק, נגיע לנמל אשדוד ונראה מחולות. ואני באשדוד. אשדוד זאת עיר מחולות, אחת מהגדולות. מסתבר שיש את חיפה ואשדוד שנמצאות ליד הנמלים, ובהם יש מחולות, זה גם ליד הים, זה אחלה. קולטים? אני ברכבת. גדול. נוסעים נכבדים, הרכבת של השעה 10:07 לאשקלון נכנסת לרציף 3, הנכם מתבקשים להתרחק מספר הרציף. אז למה בעצם צריך לבחור מחולות? כי זה מחולות משומשות, אנחנו רוצים למצוא את המחולות הכי טובות שאפשר, וגם שהם יתאימו, במיוחד אם שמים אותם אחת מעל השנייה, אז הם צריכות כאילו לשבת בול, ויש עוד כל מיני סוגים מגדלים. צריך לבחור. הגענו לרגע הזה. משמח. פריק מחולות כמוני, זה ממש מרגש לראות פה את כל המחולות שעות אחת על השנייה. רק תראו כמה מחולות יכולות לעמוד אחת על השנייה. יש פה גם מסעיות, רעש וזה, אבל רק תראו כמה מחולות יכולות לעמוד אחת על השנייה בלי שום חיזוק. תראו כמה הקונסטרוקציה הזאת של המחולות היא חזקה. תראו גם מאחוריי, תראו כמה, איזה גובה. כל הגובה הזה של המחולות, והן רק מונחות אחת על השנייה. יש מחולות קירור, יש מחולות רגילות. מי שאוהב מחולות כאן, כדאי לו לבוא אפילו סתם כדי להסתכל ולראות. וזה המנוף. תופס את המחולה מלמטה, שחק איתה. מעניין איך זה להיות הבן אדם הזה שכל היום מרים מחולות, מוריד מחולות, עושה בניינים, שחק בלגו כל היום. יש לזה עוצמה למקום הזה, במיוחד בשבילי. איזה מפחיד זה, משתחרר לו איזה משהו. ראית פעם מחולה נופלת? אה? ראית?